נקודת חובזה, וחובזה זה העלים האלה, אלה, וגבינות, זה אבא ודביר הבמאי הצלם, העורך, האחראי, המקליט, הסאונדמן, וההפקה והענלה. כתפנו את העלים של החובזה בגינה, עכשיו מכניסים אותם למים רותחים וחולטים אותם, שזה אומר לא הרבה זמן, רק מכת חום ככה, והם ירדו בנפח שלהם וגם יתנקו מכל מיני לכלוכים שיש לנו פה. נכון? ממש דקה, שתיים חולטים את זה במים רותחים ומסננים את המים ונותנים לזה להתקרר. אוקיי, שמים מחבת עבה, מחממים קצת שמן זית, ועל השמן אנחנו מוסיפים בצל קצוץ וארבע שיניים של שום. כשהבצל מושחם אנחנו קוצצים את החובזה ומוסיפים את החובזה. כל החבילה, כל השקית הגדולה שהייתה קודם, אחרי חצי דקה של חליטה, ירדה לגודל הזה, ועכשיו נכנסת, הופ, למה? אוקיי, יותקים את כל זה לתוך קערת ערבול. מוסיפים חצי כוס קמח תופח, מוסיפים שתי ביצים, מוסיפים כוס גבינה, אנחנו מוסיפים חצי גבינה יצובה, חצי פרמזן. עוד קוטג' אנחנו מוסיפים, תזלם אותי מהרבה. אני מוסיף את כל הגבינות עם הקמח, עם הדבש, ואל תעשו פרצוף חמוץ, כי המתוק של הדבש הולך נפלא עם המלוח של הגבינות, אחרת זה היה מלוח מדי. פלפל קצת. משמנים את התבניות, תבניות סיליקון. זהו. אוקיי, שמים, מניחים כף בכל תא בתבנית. לא להגזים כי זה תופח בגלל הקרח. כל התערובת בתבנית ונכנס לחצי שעה לתנור, 180 מעלות. פותחים את התנור, חצי שעה עברה, ומוציאים את השתידת החובזה והגבינות שנראית עכשיו כך, ונותנים לה להתקרר. אחרי שנתנו לפשטידות להצטנן, אפשר להגיש אותם. פשטידות של חובזה, גבינות ודבש, מהגינה לצלחת, מאוד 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 טעים.